סאונד אחר, נגינה אחרת. אחד השירים הגדולים של כלבו. וואו. אני מת עליו. די, די. מי שיושב פה עובד על האלבום. אם יש לכם הערות גם מהבית, אני אשמח. די, עזרנו. אפשר להעריך. אני גם גמור מהשירות ואני גם עוד עובד עכשיו על עריכות, אז די. כל התקופה הזאת היא נורא אינטנסיבית. אני קם בבוקר והולך לישון במשך 4 חודשים ולא חושב על כלום חוץ מהאלבום. ואני כמעט ולא שומע שום מוזיקה חוץ מהאלבום, כי אני כל פעם מנסה לעלות על טעויות. כשאתה מקליט אלבום, הכל נבדק ברמה מיקרוסקופית. שעות אני יושב שם ככה, דרוך. דרוך ומחכה לטעות. אני כל הזמן שומע אם זה טוב וזה, אבל אני כל הזמן מחכה לטעות ואז, הופ, עצור. עוד פעם.